נו, שחר, אל תכעסי עליו. אני ממש לא כועסת. זה פשוט המשחק הכי לא אמין שראיתי בחיים שלי. בסדר, שחר, להתנשק זה מלחיץ. איפה אתה יודע? נשקת? לא. מה, אבל ביום שאני אתנשק, תגידי, את יודעת איזה היסטריה? תגיד, מה קורה לכל הגברים במדינה הזאת? שיהיה גבר. נו, מה, את לא יודעת, שחר, בפנים כולנו ילדים קטנים ומפוחדים. אדם, אני ראיתי אותו רוקד. הוא ממש לא ילד קטן ומפוחד. טוב, נו, הוא גם אמר שהוא צריך לצאת באמצע החזרה, אז אולי הוא פשוט לא שם לב לזמן. אדם, תעשה לי טובה. מה, הוא סינדרלה שהוא צריך להספיק לפני שהכרכרה שלו תהפוך לדלעת? אני לא מבינה. טוב, אז אני לא יודע, שחר, נו. מוזר, את ראית בעצמך. טוב, אדם, אני ממש מבינה את זה שאתה מנסה להרגיע אותי, באמת, אבל אולי אני צריכה להתחיל להפנים שיש אנשים שפשוט לא רוצים להיות לידי. אוקיי? קודם איתי, עכשיו העמית הזה? אין, משהו בי דפוק. לא, שחר, נו, די. בואי פשוט ניתן לו להירגע ואני אדבר איתו מחר, בסדר? שיחליט וזהו. סבבה. נו, עכשיו בואי. הולכים לפיצה. אין לי כוח, תלך, סבבה? אני אדבר איתך אחרי זה. בטוחה? בטוחה. השוטר, סדרה חדשה. עכשיו חינם ב-SVOD Kids, ספריית טיניק.